שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של חיפוש האמת ללא אינטרסים אישיים. מה זאת אומרת? מי שיתבונן יראה שכולם אומרים שהם מחפשים את האמת. אני מחפש את האמת, מחפש את האמת, יש כאלה שגם חושבים שמצאו את האמת, וכל אחד ואחד בטוח שהאמת אצלו, או חושב שהוא לאמת אצלו, או לפחות חושב שהוא רוצה להיות אמיתי. והדבר היחיד שהאמת לא סובלת אותו, היחיד, זה את השקר. לא סובלת את השקר. כי ההפך של אמת זה שקר. אתה לא יכול גם אמת וגם שקר ביחד. אתה רוצה את האמת האמיתית, אתה חייב להיות אמיתי לגמרי. וכל זמן שאתה לא תהיה אמיתי לגמרי, אתה גם לא תוכל להבין את האמת. כי אם אתה עצמך שקרן, אז איך תתחבר לאמת? איך אתה יכול? אתה צריך בסופו של דבר להיות האמת בכבודה ובעצמה. אתה עצמך והאמת, שתי השעות האלה צריכות להתחבר להיות אחד. אבל אם אתה עצמך שקרן, אז אתה מרחק את עצמך מהאמת. עכשיו, מה זה אומר בפועל? כאשר האדם מחפש את האמת, הוא צריך לשים לב שהוא אמיתי עם עצמו לגבי החיפוש שלו את האמת. ואני אסביר, זה יותר פשוט מה שנדמה. מה פירוש המושג לחפש את האמת? לחפש את האמת פירושו שיש כמה אפשרויות. יש אפשרות כזאת, יש אפשרות כזאת, יש אפשרות כזאת, אפשרות כזאת, ואדם אומר, אני עכשיו מחפש את האמת. מה האמת? האם האפשרות הזאת נכונה? האם האפשרות הזאת נכונה? האם האפשרות זאת נכונה? מה האמת? בן אדם מחפש, רוצה להבין, מה האמת? זהו, זה, זהו, זה. עכשיו, כאשר האדם מנסה לבדוק איזה אפשרות נכונה, הוא צריך לשים לב לכך ולשאול את עצמו, האם אני באמת מחפש את האמת? האם באמת אני מוכן להודות שזאת האמת וזאת, ולא זאת האמת ולא אלה אפשרויות? העניין הוא די פשוט. כל האנשים בעולם מחפשים את האמת בגלל אינטרסים אישיים. הסיבה שאנשים רחוקים מהאמת זה משום שהם לא באמת מחפשים את האמת. מה זאת אומרת? כל אחד ואחד שמחפש את האמת, שואל לו, למה אתה מחפש את האמת? כי משהו יפה. אם אמרת כי משהו, אז אתה לא באמת מחפש את האמת. זאת אומרת, אם יש סיבה למה אתה מחפש את האמת, זה אומר שיש משהו שיותר חשוב לך מאשר האמת. כי החיפוש האמת הוא תלוי בסיבה כלשהי, זה משהו אחר שיותר חשוב לך. עכשיו, הדבר הזה, במה הוא בא לידי ביטוי? הוא בא לידי ביטוי בכך שאנשים מחפשים את האמת עם אינטרסים אישיים. כשבן אדם יש לו כמה אפשרויות, הוא מראש רוצה שהתוצאה תהיה כזאת ולא אחרת. למה? כי הוא רוצה להישאר מקומה בחשיבה שלו, כי הוא מפחד להגיד שהוא טעה, כי אם הוא יגיד שהוא טועה אז הוא יאבד את החסידים שלו, כל מיני סיפורים כאלה ואחרים. והעניין הוא שכאשר בן אדם מחפש את האמת, הוא צריך לשאול את עצמו בכנות, האם באמת מצד האמת כל האפשרויות אני רוצה אותן באותו מידה? זאת אומרת, האם נגיד שיש לך שתי אפשרויות, כזאת וכזאת, האם באמת לא אכפת לך מה תהיה האמת? זאת אומרת, האם יש לך אינטרס שהאמת תהיה כזאת או אחרת? או שמבחינתך אתה אומר בלב שלם, גם אם האמת היא כזאת, גם אם האמת היא כזאת, אני רוצה לקחת אותה. בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, ואני אתן פה דגש לגבי הנושא של להיות אמיתי. להיות אמיתי עם עצמך לגבי האמת, פירושו לגבי המקום שבו הטוב והאמת נראה לך שמתנגשים אחד עם השני. זאת אומרת, בן אדם צריך לשאול את עצמו, לא יצויר שהאמת היא רעה, ולא יצויר שאם אני אדע את האמת בשלמות, זה יהיה הדבר הרע ביותר בעולם. האם גם אז אני רוצה לדעת את האמת? או שאני אומר, לא, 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 אני רוצה לדעת את האמת רק כל הזמן שזה טוב. אם זה רע, אני לא מעוניין לדעת את האמת. כי אם אתה לא מעוניין לדעת את האמת, גם אם היא נראית לך רעה, לא שהאמת רעה, אבל אם אתה מגיע למצב שבו אומר לך, תקשיב, מה אתה רוצה? את האמת, ולהרגיש הכי רע בעולם, הכי רע באופן מוחלט, שלא יהיה לך אפילו טיפה אחת של טוב, שיא הרע, שיא הסבל בעולם, אבל תמורת האמת, האם אתה לוקח את האמת או לוקח את את האושר האחר או את השטות האחרת? מה אתה לוקח? אם שמים לך את גן עדן בצד ימין בצד אחד ואת האמת בצד השני, מה אתה לוקח? את האמת או את הגן עדן? ואם שמים לך את הגיהנום, את האמת בתוך הגיהנום ואת כל שאר הדברים שהם לא האמת לאמיתה מחוץ לגיהנום, במה שנקרא גן עדן, גן עדן מזויף, מה אתה עושה? האם אתה קופץ לתוך הגיהנום, אתה רואה את הגיהנום, אתה רואה את האש, אתה קופץ לתוך האש בשביל לתפוס את האמת, להבין אותה, או שאתה אומר, עזוב, אני לא רוצה, זה גיהנום, אני לא רוצה את הדבר הזה, אני מעדיף להישאר בחוץ. האם אתה באמת מחפש את האמת? כי אם אתה באמת מחפש את האמת,
אז אתה תקבל את הגן עדן האמיתי, כי הגן עדן האמיתי לא נותנים אותו לכל אחד. הגן עדן הוא עולם האמת, העולם שבו אתה אמיתי עם עצמך וטוב לך בשלמות. אבל המבחן לבדוק האם אתה באמת ראוי לקבל את האמת האמיתית כן או לא, הוא על ידי שבודקים האם אתה באמת רוצה אותה כן או לא. ואיך בודקים אם אתה רוצה אותה כן או לא? פשוט עושים לך קונטרסט בין האמת לבין הטוב. אם פשוט מה שקורה בפועל זה שמביאים לבן אדם מצבים שאם הוא יהיה אמיתי הוא ירגיש רע, ואז בודקים האם אתה מוכן להיות אמיתי עם עצמך למרות שאתה מרגיש רע. אם כן, זה סימן שאתה רוצה את האמת, ניתן לך אותה. ואם לא, אז אתה לא באמת רוצה את האמת, אז תמשיך ליהנות בגן עדן השקרי של אלה שרודפים אחרי הזנב של עצמם, שחיים בלי להבין למה הם חיים, שאין להם שום סיבה, הם סובלים ללא סיבה, הם אין להם מושג מה הם עושים עם עצם, עובדים, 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 אוכלים ושותים וזה וזה, בסוף מתים, אף פעם לא נהנים בדרך, כי כל מה שיש לבן אדם תמיד הוא מרגיש שחסר לו, אבל הוא אומר, טוב, טוב, בסדר, טוב לך, טוב לך, סעל. אבל לב יודע מרת נפשו, וכל אחד ואחד יודע שמצד האמת, אף פעם הוא לא באמת חווה שלמות. מי יכול להגיד שהוא חווה שלמות בעולם הזה? מה, איזה שלמות? איפה שלמות? מי יכול להגיד שהוא הגיע למצב שהוא לא רוצה להרגיש יותר טוב ושהוא לא מפחד להרגיש פחות טוב? איך? אין כזה דבר. אבל כדי שתקבל את האמת האמיתית, לשם כך אתה צריך לרצות אותה באמת. ולרצות אותה באמת, זה אומר שגם אם אתה מגיע למצב שבו יש או אמת או טוב, אתה מאמר על האמת ולא על הטוב, כי האמת יותר חשובה לך מאשר הטוב. אתה בודק בכל דבר ודבר מה האמת, לא מה טוב לי, אלא מה האמת, זאת האמת או לא האמת. עכשיו, זה נראה קטלני, אבל אם אתה תחפש את האמת באמת, אז אתה תקבל את השכל האמיתי. ובפרקטיקה זה אומר שבן אדם על כל דבר ודבר צריך לשאול את עצמו, מה האינטרס שלי? מה הסיבה שבגללה אני מחפש את האמת? מה זה מעניין אותי בכלל? מה הסיבה? האם אני באמת מעדיף שהתשובה הזאת תהיה נכונה ולא התשובה הזאת? יש הרבה אנשים שיש להם, שעשו טעויות, פתאום קיבלו, ראו את האור במרכאות, קיבלו את השכל גדול, ועכשיו הם נכנסו לשגרון שלהם הרבה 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 שנים, ואחר כך שאתה בא אליהם ואומר להם איזה משהו, יש להם באותו בן, ואתה מנסה להגיד לו, תקשיב, אבל תבדוק, תבדוק מה האמת. הוא לא רוצה לחפש את האמת. למה? כי הוא מפחד שאם הוא יודע שהוא טעה, אז יהיה לו שבר נפשי עמוק, ואיך יכול להיות שטעיתי, ואיך יכול להיות שכולם טועים, ואיך יכול להיות שטעו אותי, ואיך יכול להיות שחייתי בשקר, ואיך יכול להיות שניחה בשקר, וכל מיני דמיונות כאלה ואחרים והפחדות, שבגלל יש לו אינטרס לשקר לך בפנים, הוא לא משקר לי, הוא לא, לי כמובן אף אחד לא משקר בפנים, הוא משקר את עצמו בפנים. כי הוא זה שסובל, והוא מנסה לשכנע את עצמו שטוב לו. לא טוב לך, אתה יודע הרי שלא טוב לך, איך יודעים שלא טוב לך? כי אתה רוצה שיהיה יותר טוב. אם אתה רוצה שיהיה יותר טוב, אם אתה חושב שיכול להיות יותר טוב, אם אתה כל הזמן מקווה ומתפלל שיהיה יותר טוב, זה סימן שלא מספיק טוב לך, זה הכל. אם היה לך טוב, למה אתה רוצה שיהיה יותר טוב? למה אתה מתפלל שיהיה לך יותר טוב? למה אתה מקווה ליותר טוב? הרי כבר טוב לך, נכון? אז לא באמת טוב לך, אז אתה לא באמת מרוצה. בשורה התחתונה, האדם צריך להיות אמיתי עם עצמו עד הסוף. עכשיו, השאלה נשאלתי, זה אוקיי. מה יעשה האדם שהוא מנסה להיות אמיתי עם עצמו עד הסוף, ולא מצליח, הוא אומר, אוקיי, אבל הטוב יותר חשוב לי מהאמת. התשובה פשוטה, מה לעשות במקרה כזה? התשובה היא ממש פשוטה. תהיה אמיתי גם בדבר הזה. תודה על האמת. תגיד, האמת היא שלא מעניין אותי מה האמת. האמת היא שמעניין אותי יותר מה הטוב. תודה על האמת. זאת אומרת, אל תפחד. אל תדאג, לא יקרה לך שום דבר. האמת תקבל אותך, ככל שתהיה יותר אמיתי. אם אתה לא באמת מחפש את האמת, וחשוב לך יותר להרגיש טוב, ואתה תשקר, ואתה תגיד, כן, אני מחפש את האמת, אני מחפש את האמת, מה פתאום, אני אין לי אינטרסים, אני אחפש רק את האמת, אתה לא יכול לזייף, בגן עדן אין מקום לזייפנים. אבל אם אתה תגיד את האמת, האמת היא שמאוד הייתי שמח לחפש את האמת, או אולי אין לי מושג אם אני רוצה לחפש את האמת או לא, אבל כרגע אני מעדיף את מה שטוב לי יותר מאשר האמת. אם תגיד את זה ותהיה אמיתי עם עצמך ותודה על האמת שאתה לא מחפש את האמת, על ידי זה בסופו של דבר אתה תמצא את האמת. למה? קודם כל, כי אתה נהיה יותר אמיתי ובסוף כן תגיע לאמת, גם אם לא תרצה. ודבר נוסף, כי אם תהיה אמיתי ותודה שהאמת לא אכפת לך ואכפת לך רק להרגיש טוב, הדבר הזה יביא אותך לחפש את הטוב האמיתי. כי תפסיק להגיד שאתה מחפש את האמת, תתחיל מעכשיו לחפש את הטוב. וכאשר תחפש את הטוב ותחפש ותחפש ותחפש, בסופו של דבר, כדי למצוא את הטוב האמיתי, אתה תצטרך את האמת, ואז יהיה לך טוב באמת. ושיהיה לכולם
המשך יום אמיתי שבו אדם לא מפחד להודות על האמת באשר היא. יום טוב, תודה.